ילד קטן של אמא, אתה עכשיו נמצא למעלה. הכל בגללה, בגלל אותה המחלה. אני כותב כאן שיר כזיכרון בשבילך, חיוך של מלאך, ילד מיוחד, אותך נזכור תמיד לעד. מסתכל לשמיים, מחפש לי תשובות, היכן אתה ילד והעיניים דומות. תשמור על אמא, תחזק גם את אבא. נתת לנו ללמוד מהם החיים, להעריך כל דקה שאנחנו נושמים. חייכת תמיד, גם כשהיה קשה, אך לעולם, לעולם לא היית בוכה. שלח לנו את הכוחות, שנהיה תמיד חזקים. תשמור עלינו מבין הכוכבים. אהבנו, אוהבים, ותמיד נאהב.